ערב טוב. איך זה שהמחאה נגד יוקר המחיה לפני שהיא נסעה לברלין, אבל גם בברלין, היא מתרחשת תמיד בעיר, היא מתרחשת תמיד בערים ובעיקר בערים הגדולות. התחלתי לגלגל את השיחה הזאת עם כמה חברים, ואז הצלתי לדני גוטווין, שאני מיד קצת אציג אותו, והוא אמר לי, אז מה את אומרת? המחאה מתרחשת בעיר, אז מה אמרת עכשיו? שהפרה רואה באחו? מה אמרת עכשיו? ברור שהיא מתרחשת בעיר. ואז התחלנו כדרכנו, כי אנחנו עושים את זה די הרבה, להתנצח או להתקוטט. אני אמרתי ככה, ותרבות וצעירים וכולי, והוא אמר דברים אחרים לגמרי. אמרתי לו, תעשה טובה, בוא תגיד את זה פה לאנשים, נתחיל דיון על העניין הזה, על המחאה העירונית, לא רק למה היא מתרחשת בעיר, אלא מה היא מסמלת, מה היא מסמנת. ודני טוען, מיד אסביר לכם למה, שזה ביטוי מובהק לקריסת העירוניות. אני רוצה להתחיל משאלה כזאת. ב-2008, בנובמבר 2008, היו בישראל בחירות מוניציפליות. ובבחירות האלה רצה בתל אביב רשימה ושמה עיר לכולנו, עם מצע שהיום היינו מגדירים אותו חברתי, מצע מאוד מבטיח של מה לא בסדר בעיר ואיך אפשר לתקן. שנה וחצי מאוחר יותר פרצה מחאת הקיץ, מה שאנחנו מכנים מחאת האוהלים, וככל שלא ננסה לספר עד כמה היא התרחשה בכל רחבי ישראל, בסופו של דבר היא הייתה מחאת שהתנהלה בתל אביב. היא התחילה שם, עיקר העוצמות שלה היו שם. נכון שהיו מעלי מחאה בבאר שבע ובתל חי ובחיפה ובאפולה, אבל המחאה בעצם ביטאה, החל מהעובדה שהיא הייתה מחאת דיור, על זה היא התחילה. תשימו לב, מחאת הדיור היא יותר באמת עניין תל אביב, היא הרבה פחות עניין שמטריד, או לפחות לא באופן שבו הוא הוצג. הוא לא מטריד באזורים, לא בצורה הזאת, לא מטריד באזורים שהם מחוץ לתל אביב. וצריכים לומר ששתי ההתחלות האלה היו מאוד מרשימות. גם ההישג של עיר לכולנו, 34%, אם אני זוכר טוב את המספר, בבחירות לראשות העיר, 5 מנדטים, המחאה החברתית, אין צורך לומר, 500,000, העם רוצה, דורש צדק חברתי, די להפרטה, מדינת רווחה. זאת אומרת, לכאורה, אני אומר, היינו מצויים סביב אזור 2009, 2010, 2011, היינו במקום שנראה היה שהמחאה תופסת איזשהו, או שהחוסר השלמה של הישראלים עם הסדר הכלכלי חברתי שנתגבש כאן, מוצא לעצמו, המחאה כנגדו יוצאת מן המרכז. זאת אומרת, בניגוד לטענה שתמיד מי שסובל מן הדברים זה הפריפריה והשוליים החברתיים, פה היה איזה דבר מאוד מעניין, ובצורה מסוימת גם בעל אופי סותר, שהמרכז, המחאה כנגד הסדר הזה, יצאה מהמקום שהוא היה המרוויח הגדול שלו. וראו זה פלא, עברו שנתיים ולא נודע כי בא אל קרבה. זאת אומרת, עיר לכולנו בבחירות, בהתמודדות השנייה שלה, בעצם ירדה במספר המנדטים, אם אני מבין טוב, היא נכנסה לקואליציה העירונית, ופחות או יותר היא חדלה להיות גורם מציס, ממשיכה לטעון טענותיה ולעבוד את, לעשות את מה שהיא עושה, אבל המחאה החברתית של 11 התבטלה אל תוככי יאיר לפיד. תשימו לב, זה בערך מה שנשאר ממנה. ואז נשאלת השאלה, ומפה מתחיל הדיון שלנו, מהו אותו כוח של המרכז העירוני לעורר את המחאה, אבל גם למוסס אותה אל תוכה.
ולשאלה הזאת, זאת אומרת, השאלה, ופה אני מבקש, זאת אומרת, אני חושב שאולי שני אירועים הם פחות מדי בשביל לקבוע איזשהו, לייצר איזשהו מתווה, אבל נדמה לי שאי אפשר שלא לשים לב לעובדה שאותו כוח, אותה אנרגיה מחאתית, כשם שהיא עלתה במרכז, קרסה לתוכו. אגב, אני חושב שיש לעניין הזה גם משמעות, אנחנו נמצאים כרגע בבת ים, ובתור קורא עיתונים מסור, אני שמעתי שיש איזה דיון, האם בת ים אמורה להיספג אל תל אביב. אז זהו, אני מציע, תראו, עכשיו בואו נגיד את זה ככה, השאלה, האם היא הולכת להסתפח, האם היא הולכת להיספג, הערכה שלי, כפי שאני אתן בהמשך, שהרעיון הוא לספוג. בלשון אחרת, השאלה היא, האם בעצם הסדר הנאו-ליברלי שנתכונן בישראל, המרכז שלו יודע לשחד באופן מספיק טוב את הגורמים המרכזיים, באופן שהם לא מסוגלים לייצר שום, להעמיד כנגדו שום סכנה. זאת השאלה אם בעצם כשאנחנו לוקחים ומסתכלים, אגב, אם אתם, למה אני אומר להיספח? משום שאם אני מבין טענתה היסודית של בת ים על חלוקה אחרת של כספי הארנונה והכספים החודש, היא טענה שמערערת על הסדר הקיים. אז במקום שיהיה איזה גורם אופוזיציוני שישב לו בשולי הדברים ויטען טענות, אולי כדאי את הגורם האופוזיציוני הזה לספוח. עכשיו, מה יקרה אחרי שיספחו את הגורם האופוזיציוני הזה שמעלה שאלות? כי השאלות, תשימו לב, הטענה הזאת של בת ים היא מאוד טענה, דומה לטענה שהועלתה בירוחם, היא מאוד דומה לטענות שהועלו במועצה האזורית תמר, שמועלות בקריית שמונה. מה שבת ים עשתה פה, ולא יודע מי זה, לא מכיר כל כך את הדמויות הפועלות, אבל באופן העקרוני של הדבר, תשימו לב שבת ים הביאה אל גוש דן טענה שעד עכשיו זוהתה עם ירוחם או עם קריית שמונה, זאת אומרת משהו השתבש בסדר הישראלי, משהו בתוך המרכז התחיל להתנהג באיזשהו אופן שמזכיר מקומות אחרים, ושם קורים באמת דברים לא רצויים, כן, פתאום אתה מתחיל חלק אחרת, אתה לא יודע איפה זה ייגמר. אז ייתכן מאוד שהסיפור של לספוח את בת ים אל תוך תל אביב, הדיל המוצע הוא מאוד מאוד ברור, אומר לתושבי בת ים, אתם במקום לאתגר את השיטה, בואו תהנו ממנה. השאלה הגדולה שצריכה להישאר היא מה יקרה אחרי שבת ים תיספח אל תל אביב. האם היא תהיה שותפה במלכוח, כפי שאני אתאר זאת בהמשך, או שבעצם היא תעבור תהליכים דומים, נניח לאלה שאנחנו מזהים בתוך תל אביב, שאוכלוסיות דלות יותר מפנות את האזורים הנחשבים יותר, כן, חוף ים נניח זה אזור מבוקש. אז אולי מה שמוצע פה זה שהספיחה של בת ים אל תוככי תל אביב לא אמורה רק להסתכם בחלוקה או בהפיכת תושבי בת ים לשותפים בשלל, אלא אולי מדובר שהם גם יתחילו לעבור איזו דינמיקה שמאפיינת את העיר הגדולה. ולכן צריכה להישאל השאלה מהי הדינמיקה. איך קורה שאותו מקום בישראל שהיית מצפה, המרכז, שלכאורה עשה קולות, עשה מהלכים, לפחות המחאה של קיץ 2011, אי אפשר לזלזל בה, איך זה נספח? אני רוצה, זה בעצם הדבר שאני אנסה לתאר כרגע.
עכשיו תראו, ברור לגמרי שהערים הגדולות, זה הסיפור, זה הסיפור ההיסטורי של העידן המודרני נולד תוך כדי תופעה מאוד רחבה של איור. אחת התופעות זה קשור לתהליכים מאוד מורכבים, חלוקת עבודה, הצורך בהגירה מהאזורים, כוח העבודה, מתרכז בערים, והעיר, בעצם העולם המודרני, נברא עם בריאתה של העיר החדשה. הערים שאנחנו מכירים אותן של המאה ה-19, הן לא הערים של המאה ה-13. הן מתפקדות אחרת, הפונקציה שלנו, זאת אומרת, העיר נבנית כמרכז שלתוכו בעצם מתגבש כל הכוח, כל האלמנטים היצירתיים, כל הכוח הכלכלי, אגב, בניגוד למאה הביניים, שהכוח הכלכלי היה מצוי כולו במרחב החקלאי. העיר מבטאת את ירידת משקלה של החקלאות ועלייתה על תעשיות, מלאכות וכדומה. עכשיו, העיר באופן מאוד מאוד טבעי, העיר גם מתחילה לייצג. מאה ה-19, העיר מייצגת את כל אותן בעיות שהן הבעיות של הסדר המודרני. שימו לב, אתם מכירים את הסיפור של לונדון של צ'רלס דיקנס? נכון? איפה אנחנו רואים את העיר מייצגת את אי השוויון שמייצר בתוכו הסדר הקפיטליסטי ככל שהוא מתפתח. הוא מייצר את המעמדות הנמוכים, הוא מייצר את הצורות באמת היותר קשות של הניצול, של העוני. אבל צריכים להגיד שבדיוק התהליך הזה מייצר גם, ממשיך, אם תיקחו את לונדון של צ'רלס דיקנס, לונדון של צ'רלס דיקנס יצרה מתוכה גם את האלטרנטיבה לאותה לונדון. בדמותה של מדינת רווחה, של חלוקה יותר שוויונית. זאת אומרת, אנחנו רואים, העיר, מה שמתרחש בהיסטוריה של ערים כמו לונדון, פריז, ברלין, הכרכים הגדולים, כולם מייצרים את אותה תופעה. הריכוז של התושבים מן הכפרים, העיר מתפתחת, מייצח שוויון המהותי. בא לידי ביטוי, אבל ברגע מסוים מסתבר שאתה לא יכול לתפקד. אחד הדברים המעניינים ביותר הוא, ממה נוצר מושג מדינת הרווחה? מוצר מדינת הרווחה נוצר מאותו רגע שהסתבר שהמרכזים האורבניים לא מסוגלים לתפקד על בסיס של העניין של רכוש פרטי בצורתו הקיצוני. דוגמה, נוצרים, קחו למשל את הרעיון הזה של העיר שמתחילים להיווצר בה בתי מלאכה, זה בתי חרושת. עכשיו, אחת הבעיות שלא נבעה משום אידיאולוגיה של שום סוציאליסט דגול, במקומות האלה התחילו להיות שריפות. מפעלי טקסטיל, הרבה מאוד דחוס, כן, הרבה מאוד חומר שהוא דליק. התחילו להיות שריפות. עכשיו, הסתבר שכדי להילחם בשריפות, אתה היית צריך להתגבר על העניין הזה של הרכוש הפרטי הטוטלי ולהטיל פיקוח עליון יותר, שיבוא ולהגיד לאנשים, אתם תעשו דברים כדי להימנע משריפות. תעשו פתחים לביטחון, ותעשו עברור, ותעשו כך, ותעשו אחרת. למה? כי היה ברור שאם השריפה בדוחק כזה שהעיר יצרה, בדוחק כזה, אם השריפה מתחילה אצלי, מיד תתפשט אצל השני. תשימו לב שהעיקרון של הגבלת, הרעיון של הגבלת הסיפור הזה של הבעלות הפרטית והטוטליות, אלא ההבנה שמשטר חלוקת העבודה שהעיר הייתה הדבר הבולט ביותר שלו, מייצר לצד, ככל שהוא מתקיים בתוך הסדר הקפיטליסטי, ככל שהוא יוצר אמנם את האינדיבידואליזם, הוא רואה את הרכוש הפרטי וכדומה, אבל הוא בד בבד גם מייצר תלות אדירה. קחו את מערכות הביוב. מסתבר שאתה לא מסוגל לנהל כרכים גדולים על בסיס של אותה שיטה מוכרת של בורות ספיגה שיש בחצרו של כל בית. אתה צריך מה? מערכת ביוב. מה עושה מערכת ביוב? היא בדיוק צריכה מערכת של תכנון כללי
שמתגברת על הבעלות הפרטית על הרכוש כדומה, ומצריכה איזשהו סדר ציבורי. אתם יכולים להמשיך עם זה, עם הבריאות. מאיפה צץ רעיון הבריאות? רעיון הבריאות הציבורי הוא רעיון עירוני לגמרי. למה? כי בכפר אתה יכול לעמוד ולהשתעל מכאן עד מוכרותיים. מקסימום, אתה הוזכרה כאן הפרה, אז אתה תדביק את הפרה באחו. אבל כשאתה משתעל בלב אולם תעשייה, מלא פועלים, אתה תדביק את כולם. ואז פתאום מתחיל לעלות הרעיון הגאוני, שאולי כדאי לדאוג לרפואה באופן ציבורי. זאת אומרת, תשימו לב שיש איזשהו יחס מאוד מעניין, שככל שהסדר, שככל שהמהפכה התעשייתית מייצרת את הכרכים המודרניים, וככל שהכרכים המודרניים מאורגנים על הבסיס של הסדר הקפיטליסטי, של התחרות ושל הבעלות הפרטית, מתגלה שהסדר הזה מתקשה, שהארגון הקפיטליסטי מתקשה לארגן לתוכו מערכת שבנויה על הניגוד של התחרות. היא בנויה על מה? על רעיון של תלות ושיתוף פעולה הולכים וגוברים. ולכן תשימו לב שככל שאתם מסתכלים על המאה ה-19, לא כתוצאה, זה דבר מאוד מעניין, לאו דווקא כתוצאה של איזה הגות סוציאליסטית שעלתה, היא עולה במקביל, אבל הפתרונות הפרקטיים של הצורך בחינוך, למה צריך לתת חינוך? כי פתאום צריך פועלים שיודעים ABC, כי צריך לשלוח את הסחורות ולקבל והוראות וכדומה. אז לאט לאט העיר הולכת ונוצרת בעצם מתוככי המרחב העירוני, שמייצר את השיטה הקפיטליסטית בצורה הטהורה והמזוקקת ביותר שלה. מתוך המרחב העירוני מתחיל לעלות גם מה? הניגוד שלו. משום שמסתבר שדווקא באותו מקום, שהוא המקום שבו נוצרת התלות הזאת, מסתברים המגבלות, או מסתברות המגבלות של אותו סדר. ולכן העיר, אנחנו מתחילים לראות שהרעיונות הכלליים של, למשל, למה היה צריך לעשות דיור ציבורי? למה היה צריך להתערב בכל העניין הזה? בגלל שהתופעות האלה שקראו להם סלאמס, מי שייכנס אל תוכרי מאה ה-19 ויראה, אגב, ופה עוזרת לנו המצאת הצילום בדוחות שיש של הממשלה הבריטית על מה קורה בתחום הדיור, אתם יכולים לראות את המושג סלאמס, כן, איך זה נראה באמת, באמת זה נראה כזה שאי אפשר להמשיך עם זה, אבל מסתבר שהסלאמס הפך להיות מקום למחלות, זיהומים וכדומה. הצורך בהתמודדות איתם נבעה משום שככל שריכוז הפועלים לצורך העבודה שלהם בערים היה גדול יותר, ככה הסלאמס הפכו להיות בעיה יותר, ככה הסתבר שאי אפשר לפתור אותם אלא באופן ציבורי. ולכן אפשר לומר שהתרחש פה איזשהו סוג של תהליך דיאלקטי, כאשר מתוככי הבעיה שיצרה המציאות התעשייתית התחילו להיוולד פתרונות שעמדו בניגוד לסדר שבנוי על בעלות פרטית, וקראו לאיזה ניהול ציבורי, וקראו לאיזה תפיסה של מרחב ציבורי, מה שאנחנו קוראים היום במונחים, באיזשהם דיונים סביבתיים, מתחילים לדבר על מושגים, נחלת הכלל, רשות הרבים, מושגים כאלה, פתאום ברור לגמרי שקשה מאוד לנהל מרחבים צפופים כאלה על בסיס של העקרונות של הבעלות הפרטית הטוטלית, ולכן היא הולכת ומהגבלות שמתחילות להיות הגבלות שהן אילוצים, חוקי תנועה, רכבת תחתית, כל מיני דברים כאלה, בעצם מתפתחת הרעיון שצריך לנהל חברה שבנויה על ערכי, על עקרונות קצת שונים, שזה פירושו של דבר באמת גם חלוקה אחרת של הרכוש וכדומה. עכשיו, שימו לב שזה הסיפור באופן כללי. אפשר להגיד שבסך הכל עידן מדינת הרווחה, שאותו אנחנו מגלים, זאת אומרת שאנחנו מציינים שהוא היה העידן שמתחולל בין שנות ה-50 או סוף שנות ה-40 לשנות ה-70, זה עידן שלקח את הרעיון הזה צעד אחד קדימה. הוא אמר, אנחנו לא נעשה את זה רק במקומות הספציפיים ששם זה קורה,
אלא אנחנו נעשה את זה בארגון מדינתי כולל. תשימו לב את הרעיון של פתרון בעיות השיקון שהתחיל בערים המסוימות, אנחנו נרחיק אותו לנהל באופן כזה את החברה כולה. הרעיון היה, בואו נקטין את כוחו של ההון, נגדיל את כוחו של הציבור, כי החברה הולכת ומתפתחת כחברה של אנשים שתלויים. זה המומנט המרכזי, התלות. התלות ותשימו לב, התלות הזאת, שהיא הולכת וגוברת, היא בעצם מעכלת לתוכה את היסודות הבסיסיים ביותר של הרעיון הזה של של הבעלות הפרטית, של שעומד ביסוד אותו סדר שאנחנו קוראים לו הסדר הקפיטליסטי. ולכן בעצם באותן 30 שנה היה ניסיון, לפי דבריו של תומאס פיקטי, יוצא דופן בתולדותיו, בוודאי של הקפיטליזם ועוד יותר מכך, שבפעם הראשונה באותן 30 שנה שבהם נעשה הניסיון הזה להכפיף את הניהול החברתי הכולל לניהול של מדינת הרווחה, זאת אומרת, תשימו לב, זה היה אותן 30 שנה, היו הפעם היחידה שאנחנו ראינו קיטון בקצב אי השוויון בחלוקת ההכנסות. אנחנו יכולים לבוא ולומר שהרעיון של מדינת הרווחה, ואני אומר פעם, תשימו לב מאיפה הרעיונות האלה צומחים. אני חוזר ומדגיש, כי זה היה השלב השני של הדיון שלנו. הרעיונות האלה צומחים כולם מתוך הרעיון הזה שהמרחב העירוני לא ניתן לניהול על בסיס של העיקרון הפרטי. משם זה מתחיל. אומר לנו פיקטי, ברגע שהעיקרון הזה יושם על המרחב הציבורי כולו, על חוקי עבודה, עלייתם של איגודי עובדים, וכדומה וכדומה, ראינו בפעם הראשונה בהיסטוריה האנושית, או בפעם היחידה לטענתו, ויש לקבל את דבריו בעניין הזה, 30 שנה הורידו את רמת אי השוויון. מה קרה עם קריסתה של מדינת הרווחה? רמת השוויון עלתה. עכשיו, מה זה קריסתה של מדינת הרווחה? זה העידן הנאו-ליברלי שבא ואומר לנו מה? הוא בא ואומר לנו, רבותיי, בואו נחזיר את ניהול הדברים לניהול שבנוי על בסיס מאוד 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 ברור של תחרות, של ניהול שוקי, של ניהול תחרותי, של ניהול על בסיס של הרעיון של הפרט. בואו נמתן מאוד את הוויסות הציבורי. עכשיו, מיתון הוויסות הציבורי הוליד בישראל, כמו במקומות אחרים, גידול מחודש של אי השוויון. עכשיו, בואו רק נגיד מה המשמעות של הגידול באי השוויון. הגידול באי השוויון, כפי שזה התגלה במחאה, למשל, התגלה שהמערכת מגיעה למצב שבו היא לא מתפקדת. מנקודת ראותם של הפרטים, עכשיו תשימו לב, אנחנו יכולים לבוא ולומר את הדבר בצורה כזאת. אי התפקוד במאה ה-19 הוליד את רעיון מדינת הרווחה. התפרקות הסדר הזה מולידה אי תפקוד מחדש. עכשיו, זה לחלוטין לא משנה אם אתם תקראו לזה מחאת, תראו, אתם תראו את הגל הגדול הזה של המחאות שפרץ ב-2011, נדמה לי מקריאה של היסטוריה של אנשים שכותבים על זה, זה הכל תוצאות של משבר, תגובות על משבר 2008. מה משבר 2008? משבר 2008 מוסבר, ככל שיש לו כבר הסברים יותר ממוסדים, הוא מוסבר בצורה מאוד פשוטה. הגידול באי השוויון שחק את מעמד הביניים שהתחיל לצאת מהמשחק, היציאה שלו מהמשחק, בין אם זה שהוא לא יכול לשלם בכרטיסי אשראי, בין אם זה שהוא לא יכול לשלם את המשכנתאות שלו, היציאה של מעמד הביניים מהמשחק לאט לאט הביאה לקריסת השיטה. הביאה למשבר. הרי בארצות הברית, על מה זה מדובר? המשבר הסאב פריים. מה זה משבר הסאב פריים? זה לא המשכנתאות סאב פריים, זה לווים סאב פריים. שלא יכלו להחזיר. למה הם לא יכלו להחזיר? כי פתאום הרבה מאוד הסדרים שהיו מקובלים לא פעלו יותר, רמת אי השוויון גדלה, העסק קרס. למה יצאו? אז בישראל יצאו על העניין הזה של הדיור בספרד,
האינדיגנדוס יצאו על העניין הזה של האבטלה, בצ'ילה יצאו על העניין הזה של החינוך, בניו יורק יצאו על העניין של ה... כן, אי שוויון, we are the 99, אבל בגדול אתם רואים פה משהו שהעסק הזה לא עובד. וראו זה פלא, בישראל, פה אנחנו חוזרים להתכנס, ישראל הוכחה איזושהי יכולת ספיגה, הכלה, היינו אומרים, של המחאה, ואני רוצה לטעון שההכלה של המחאה נבעה לא משום שחס וחלילה נפטרו הבעיות, אלא שבעצם בישראל המחאה מלכתחילה ביטאה לא רצון לשנות את הסדר, אלא הפוך. המחאה ביטאה תביעה, ואני אומר את זה בראייה רטרוספקטיבית, או הגוף המרכזי של המחאה, ביטא רצון לא לשנות את סדר הדברים, אלא בעצם באופן מאוד מאוד מוזר להקצין את, להקצין את הסדר שקרה, שחולל את אי השוויון. עכשיו, למה לא שמנו לב לזה? משום שבישראל, אגב, גם במקומות אחרים, ואנחנו עכשיו חוזרים לזירה הישראלית, לאי השוויון בישראל יש פרמטר נוסף, והוא פרמטר גיאוגרפי. של מרחק בין פריפריה ומרכז. אי שוויון בין פריפריה ומרכז. זאת אומרת, אחת מצורות אי השוויון בישראל, כשאתם לוקחים אותם כמעט בכל פרמטר אפשרי, אומר שהפריפריה, זאת אומרת, משהו איננו גוש דן, נגיד את זה בגדול, לצורך העניין, מקבל פחות. עכשיו, נדמה לי שאתם מודעים לזה, כי כל פעם זה צץ בצורה אחרת, בין אם הוא מקבל פחות שירותי בריאות, והוא מקבל פחות שירותי בריאות. בין אם הוא מקבל חינוך פחות טוב, והוא מקבל חינוך פחות טוב, בין אם הוא מקבל שכר יותר נמוך, והוא מקבל שכר יותר נמוך. זאת אומרת, הייתם יכולים להוסיף לכל מרכיבי אי השוויון בישראל, ואי השוויון בישראל אגב הוא, כידוע לכם, אנחנו מצויים ב... אני מניח שכל היושבים כאן מכירים את הנתונים האלה שמצוטטים, והם לא מחמיאים במיוחד, ישראל מצויה על פי טבלאות ה-OECD, אנחנו נעים אי שם בתוך חמש המדינות הבלתי שוויוניות ביותר, למי שרוצה תחום שאנחנו בו מצטיינים במיוחד זה תחום העוני, אז נכון שיש גישה שאומרת בניקוי ערבים וחרדים, אני רק יכול להגיד לכם שחוץ, אני יכול לחשוב על עוד כל מיני ניקיונות כאלה שמייצרים תמונה נפלאה, אבל חייבים להגיד שגם הערבים והחרדים הם לא הגורם, אלא התוצאה של העניין, נגיד על זה תכף משהו. זאת אומרת, בישראל כשאתם באים לדבר על מרחה, כשאתם באים לדבר על אי השוויון בישראל, ואני חוזר, אני מזכיר, אני מראה לכם את ציר הדיון. אנחנו דיברנו, הערים בראו את התלות. התלות בראה את רעיון מדינת הרווחה. רעיון מדינת הרווחה הכיל את עצמו על החברה כולה. הצליח לתקופה מסוימת להקטין את אי השוויון. המבוגרים יותר שיושבים פה מן הסתם זוכרים את ה-60s ואת האופטימיות. תחשבו רק, אני אומר, זה פריבילגיה של קשישים. לייצר השוואות על טווחי זמן כאלה. אבל תשימו לב של, כן, הרעיון הזה של המחאה הגדולה שיוצאת בסיקסטיס, שרוצה לשנות, שגם היא נספגה מסיבות אחרות, לא לעניינו. תשימו לב, העידן הזה יוצר מציאות שונה, והוא מבוטל מראשית שנות ה-70, כשעולה העידן הנאו-ליברלי, שמבטל את הכל חזרה. ועכשיו, הטענה שלי שבישראל אי השוויון, העוני, כל המגמות האלה, הפער הזה חוץ, יש לו ביטוי גיאוגרפי מובהק, והוא ידע לעשות, הוא התכנס בצורה הבאה. המרכז, בתוך מערכת אי השוויון, המרכז ספח לעצמו יותר. זאת אומרת, בצורה אחרת, השכר במרכז גבוה יותר. זאת אומרת, אם אתה תושב המרכז, ממילא העניין הזה של הגידול באי השוויון עובר עליך באופן אחר. זאת אומרת, אתה תרגיש אותו, אבל אתה תרגיש אותו אחרת. שירותי הבריאות, היצע המשרות, היצע החינוך, מאחר והארנונה בתל אביב גבוהה יותר,
שירותי החינוך שהיא יכולה לתת לילדיה הטובים יותר. זאת אומרת, חלק מהרעיון המרכזי של אי השוויון בישראל הוא רעיון שלאי השוויון נולד או נוצר פן גיאוגרפי, והפן הגיאוגרפי הזה גרם לכך שכשהתעוררה מחאת 2011, ומה שאנחנו, אם אתם רוצים, מחאת המילקי עובדת על אותו היגיון עצמו, המחאה הזאת יושבת על רעיון שאנחנו צריכים עכשיו, אני אומר, במרחק זמן אפשר אולי לפלח אותו או להבין אותו טוב יותר. מה הייתה המחאה של 2011? האם המחאה של 2011 ומה שאנחנו רואים מתוכה, מה שמתעצב היום, הייתה דרישה לשינוי חוקי המשחק? ההצבעה הגורפת ללפיד תגיד שלא. אז מה היא כן הייתה? היא הייתה תביעה של המרכז להגדיל את העדיפות שלו במסגרת אותו סדר של אי שוויון. ופה אני חושב, זאת אומרת, אני חושב שאם אנחנו נתחיל להסתכל עכשיו על העניין הזה, נעסוק במחאה. עכשיו, כשאני אומר לך, אני לא מדבר רק על 2011, אני מדבר למה בישראל מתקשה להתרומם איזושהי התגבשות פוליטית סוציאל דמוקרטית. משום שהמרכז, יש בישראל פער מובנה בין, בין האינטרס של המרכז, שהוא מה? מאחר והשוק מעוניין במרכז, הוא משקיע בו. ברור לגמרי שכל מערכת של שינוי מהותי צריכה להיות מערכת של תשנה גם את היחסים בין המרכז לפריפריה. אבל למרכז אין שום עניין בזה. תבינו, אחד הצדדים הבולטים ביותר של המערכת שאנחנו חיים בתוכה, היא הגירה מסיבית מהפריפריה למרכז. האם ההגירה אל העיר היא נובע מתוכה שכל מה שמסביב לה צריך לקרוס? האם הפריפריה הישראלית צריכה לקבל את דמותה? אם זה הרעיון שזה חוק טר? לא, רגע. עכשיו, אז אני בא ואומר שמה שמתרחש בישראל, זאת הגירה מן הפריפריה למרכז, משום שהפריפריה היא חסרת סיכוי. היא חסרת סיכוי באותו מובן, רגע, אבל אני יודע שאני צודק. זה, אגב, זה שאני צודק זה ההנחה הבסיסית, אבל לא, אבל אני אנסה בכל זאת לשכנע, לא. תראו, הרעיון הכללי הוא, השאלה היא, תשימו לב, האנשים מהגרים. עכשיו, אני לא אכנס לכל הדיון הזה, זאת אומרת, למה קריסת העירוניות? תשימו לב, המהגרים, הפריפריה הישראלית הולכת ודואכת לתוכה. עכשיו, המהגרים, אולי כדאי להגיד את המספרים, בתוך איזה, בתוך סיפור של כמו 6 שנים יגרו ממחוזות הפריפריה של חיפה, הצפון, הדרום וכדומה, לאזור המרכז, סביב אמצע העשור הקודם, משהו כמו כל תושבי גבעתיים. זאת אומרת, ההגירה הזאת הייתה בסדר גודל של חיסלה, משהו כמו בסדר גודל של אוכלוסייה, 2-3 עיירות פיתוח. עכשיו, אתם גם יכולים לתאר מי הם המאגרים. הם החזקים יותר. אתם יכולים לראות איזה תהליך ספירלי שבו ההגירה הזאת ממוטטת את כל מה שבפריפריה, והיא נכנסת אל תוך המרכז, אבל תשימו לב מה היא עושה במרכז כשהוא מתנהל על בסיס של אותו עיקרון ניאו-ליברלי וכדומה. היא ממוטטת גם את המרכז. משום שהיא היא מייצרת, תשימו לב, מה הייתה המחאה של אותם צעירים שאומרים, אנחנו לא יכולים לחיות, אנחנו משלמים כך וכך לשכר הדירה, זאת אומרת, הדיור, תשימו לב, הרי המחאה נתעוררה, משום שהעסק מפסיק לתפקד. לא, הוא התמוטט רק מבחינה אחת. מבחינה זו, שכשאתה מסתכל היום,
ואני חושב שבעקבות זה התעורר כל ה... זה הייתה נקודה. הוא לא מתמוטט. תקשיב, אני לחלוטין מוכרח להגיד לך שאני הסיפור של ברלין, גם עם מספרית וגם אם במובנים אחרים הוא לא מרשים כפי שהם תארים אותו, נדמה לי שהוא מסרטט משהו לגבי תודעתן העצמית של האליטות הישראליות. תשימו לב לתהליך מאוד מעניין, שמה שהתחיל בהתמוטטות הפריפריה הישראלית, בהדרגה הופך גם את המרכז לבעיה, ועכשיו, נכון, אז המרכז הזה, לאיפה הוא נושא את עיניו? ברלינה. עכשיו, אתם יכולים להגיד, בסדר, מה אתה רוצה? זה דין, זה דין העולם. מה לעשות שאני בא מאותם מחוזות שחושבים שחברה אפשר לתכנן, חברה אפשר לבנות, חברה אפשר לשנות. זאת אומרת, אם אתה נותן לחברה הישראלית לפעול על פי עקרון השוק, מה שנדמה היה כביזה שבוזזת תל אביב את הפריפריה, מסתבר שזו ביזה שבוזזת ברלין את ישראל. אגב, אני מזכיר לכם שרק כל הסיפור הזה נולד של ברלין, הוא הקצפת של המילקי, של תהליך יותר כללי, שאנחנו מתארים אותו כתהליך, לא אני המצאתי את המונח, בריחת מוחות. ותשימו לב שקורה פה משהו, שאם אתם מתחילים לתאר את המרחב, מה קורה לאותה ישראל, באותן, נגיד זאת כך, באותן 30 שנה, שבה היא מבטלת לדעת את הסדר הרווחתי ונכנסת לעידן של משטר ההפרטה, תשימו לב שמה שהתחיל בתור התכנסות או התפוררות הפריפריה אל תוך המרכז, מי שיכול, ממשיך שהמרכז של תל אביב מתפורר החוצה למרכזים אחרים. עכשיו, אפשר לבוא ולהגיד, תקשיב, מה אתה מבלבל את המוח, כל אחד שיעשה מה שטוב לו, כל אחד שיעשה מה שמוצלח לו, והמוצלחים יותר יכולים לקבל בברלין, יכולים לשבת בהרווארד, ועמק הסיליקון קורא להם, go for it. מה לעשות? אני לא משם. אני אומר שאת... אמרתי שהסדר, מה שאני אומר, אז אני אחזור. הסדר הנאו-ליברלי, משטר ההפרטה הישראלי, שהביא להתפוררותה של הפריפריה הישראלית, להגירת המוצלחים יותר, בעלי היכולת, בעלי כישורי העבודה, בעלי נדידתם, לתל אביב, יצרה כאן מה? יצרה את אותו דבר שאנחנו קוראים לו את אי סביעות הרצון, שהתגלמה במחאה של תחושת החנק של צעירים שאינם מסוגלים לממש את עצמם, דיור וכדומה וכדומה, שכר עבודה, פרילנסרים מנוצלים, כל מה שאתם רק רוצים, קריסת איגודי עובדים ולכן ניצול הולך וגובר. עכשיו אותם אנשים, תשימו לב, התהליך רק לא נגמר בתל אביב. כל עוד היה מדובר בגורלה של בית שען, אפשר להניף אצבע. כל עוד היה מדובר במה קורה בשלומי, הוא קרס שלומי. כל עוד היה מדובר בירוחם, איפה זה ירוחם? כל עוד מדובר בדימונה, מה זה שם? אבל פתאום מסתבר שגם ההבטחה הגדולה של הסדר החדש, עיר העולם, החדשה שקוראים לה תל אביב, מסתבר שמשום שהיא נבנית על אותו סדר, שתכף אני אגיד עליו משהו יותר מדויק, היא גם לא מצליחה לעכל לתוכה, ואותם אנשים שהם, איך אנחנו קוראים להם, המעמדות היצירתיים, יש לזה שמות מעניינים, אבל אותו אלמנט איננו מוצא את עצמו כבר בתל אביב. ומה שהתחיל בהגירה שהיית יכול להסביר אותה כהגירת אקדמיים, בריחת מוחות, אגב, למה הם ברחו? כי הפריטו את ההשכלה הגבוהה בישראל. הפריטו את ההשכלה הגבוהה בישראל, אין מקומות, אין, היא לא יכולה. עכשיו, מה זה קרה? מה שהתחיל בבריחת מוחות,
ששם היית יכול לדבר על תופעה יותר ספציפית, אנשים נסו לעשות פוסט-דוק וכדומה, פתאום אתה מגלה שהתופעה הזאת מלחכת בשוליים רחבים יותר של המעמד היצירתי, שהוא נחשב למה? לתשתיתה של כל העירוניות החדשה. ואותו מעמד יצירתי איננו מוצא את סיפוקו כאן, ולכן משום שבאמת זה עניין של כמה שעות טיסה, לא רבות, הוא מוצא את עצמו החוצה. זאת אומרת, המערכת הזאת שהתחילה אי שם בשלומי ובדימונה, הפכה את תל אביב בדיוק לקורבן. זה נכון, אנחנו מרגישים את זה פחות. למה? כי כאן עדיין גדול מדי, אבל בואו רגע נשים לב לסדר. והסדר הוא זה, וזה מה שחשוב, כי זה, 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 זה לב הניתוח שלטעמי מאפשר לייצר איזשהו אפיק חדש. והניתוח, והדבר הוא כזה. כל עוד אתה תיתן לשוק לנהל, לשוק אין עניין בבני אדם, יש לו עניין ברווחים. ולכן הוא יעבוד על בסיס סינון של אותם, הוא יתמקד באותם גורמים שמעניינים אותו, ובכל המקומות, והוא יבנה את כל החברה באופן שבו לא יהיה שום אלמנט תכנוני, לא של דיור ציבורי. אגב, מי שיסתכל מה קורה בחינוך הישראלי, שזה חינוך מופרט בצורות שקשה פשוט להעלות אותן על הדעת, כנראה שזאת המערכת המופרטת, קחו את מערכת הבריאות, זאת אומרת, תשימו לב מה קורה, קחו את שוק העבודה. שוק העבודה הישראלי הופרט אטום, מערכות האיגודים קרסו, הוקרסו, לא קרסו, וכדומה, ופתאום אתה מוצא את עצמו בציבור שהשוק מעלה את מחיר הדיור ושוחק את שכר העבודה. שימו לב שזאת הדינמיקה. עכשיו, מה הדרך היחידה לעשות בזה? הדרך היחידה, הדרך היחידה לעשות את זה, להתמודד עם זה, זה להתחיל לייצר או לשנות את היחס. איך אתה משנה את היחס? אתה משנה את היחס על ידי סוג של התערבות. עכשיו, אל תגידו לי שככה זה בכל העולם. אז כל זה לא ככה בכל העולם. משום שהשאלה האם הדיור, פה אנחנו מגיעים לטקט נוסף של דבריי, השאלה האם הדיור הוא סחורה, או האם הדיור הוא שירות חברתי? זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולומר, מה יותר לנו רכוש מבית, נכון, נדלן, רשום בטאבו, דבר אחד, ולכן מה זה משנה? יש לזה מחיר, זה ברחוב המרכזי, זה ברחוב הצדדי, כל דבר יש לו ערך שוק משל עצמו. זאת גישה מעניינת, אבל הגישה המעניינת הזאת גורמת, בנוסף לכל הדיונים שכולנו קוראים בעיתונים, למה מחירי הדירות בישראל גבוהים וכדומה, אז שימו לב, הם בסופו של דבר ישנו נתון אחד מאוד בסיסי, האם דירה היא סחורה, אולי צריך להתייחס באופן אחר לגמרי. אולי צריך לראות בדיור תנאי קיום בסיסי. לא רק במובן של חורף, קיץ, מגן מפגעי מזג האוויר, זה המקום שבו משפחות גדלות, שבו ילדים רוכשים כישורים חברתיים, שבו מכינים שיעורי בית. אני יכול לתת לכם פה הרצאות שלמות שאתם, אני מניח שכל הישבים כאן מכירים אותם, מה קורה בדיוק לאותם ילדים שאין להם מקום להכין את שיעורי הבית, איך הם חוזרים לכיתה, למה הם מגיעים עם שיעורים לא מוכנים, ולמה כשהם הגיעו עם שיעורים לא מוכנים הם כבר המפריעים והרעים, וסוף הסיפור ידוע. זאת אומרת, אם אתה תופס את הדיור כשירות חברתי שצריך להבטיח אותו, אז ייתכן מאוד שצריכה להיות בכלל התייחסות אחרת לכל העניין, עכשיו זה לכל שוק הנדלן, ואיך להתייחס אליו באופן אחרת אפשר ממגוון שלם של מקומות. זאת אומרת, אין פה איזה מקום אחד, זה החל מתפיסות של הבנייה החברתית של שוק משכנתאות,
דרך בנייה של דיור ציבורי, דיור להשכרה, 1,000 פתרונות, אבל הפתרונות שבאים ואומרים, בערך כמו שאני חושב שרפואה או חינוך אלה תנאי קיום בסיסיים, אבל תשימו לב שגם בישראל אנחנו חדלנו לחשוב שרפואה וחינוך הם תנאי קיום בסיסיים. תשימו לב למשקלם העצום של הביטוחים הפרטיים, את זה כולנו יודעים, ועדת גרמן. עכשיו תשימו לב שמה שקורה בתחום, מה שקורה בתחום החינוך, חינוך לעשירים, חינוך לעניים, הפערים שנוצרים בחינוך כתוצאה מהשקעות שונות. זאת אומרת, תשימו לב שבסך הכל, ככל שאנחנו מארגנים את המערכת כמערכת מופרטת, היא מערכת שמייצרת בתוכה אי שוויונות, אני חיפאי, קורא ותיק של המקומון, מקפיד לעשות, וכשאני לא מצליח להשיג אותו, אני קורא אותו באינטרנט. הדבר המרכזי של חיפה, חיפה מצויה בירידה. חיפה מצויה בהגירה של מקומות תעסוקה, בהגירה של אוכלוסייה, אזור, כן, האזור, מתם, האזור המחשוב, כן, תעשיית המחשוב, יורד ממקומו, מפנה, בכל פרמטר אפשרי. נכון, חיפה יש לה, למה? וזה דווקא מחזיר אותי לענייננו, ואני תכף מתכנס לסיום. מה הסיפור? הסיפור הוא שחיפה, משום שהיא עדיין עיר גדולה, ויש בה טכניון, ויש בה אוניברסיטה, ויש בה רמב״ם, ויש בה קצת רפאל, אז יש בה עדיין, הנמל פחות אגב, אלמנטים שמקבלים שכר גבוה. וזה מייצר איזה קליפה חיצונית של אוכלוסייה בעלת יכולת קנייה, אבל בסך הכל העיר מצויה ב... עכשיו, אני... מה השם? אני אעשה כמצוותה של קרן ואתכנס אל תוך הדיון, אל תוך ה... מה שאני רוצה לטעון הוא הדבר הבא. ש... עושה זאת כך, למען הבהירות. אני רוצה לטעון שבישראל, ברגע העיר, המרכז, תל אביב, בנויה על עיקרון של פירוק המנגנונים הרווחתיים. היא בנויה, היא צומחת מתוך הדינמיקה של השוק, ולכן יש לה עניין בפירוק כל המערכת שאיננה שוקית. אני רוצה לטעון שהאלמנט הזה מפרק את המרחב הישראלי. אני רוצה לטעון טענה, וזו הטענה האחרונה שאני אטען, שככל שאנשים צריכים להסביר לעצמם את הקריסה הזאת, את תחושת המחנק, את תחושת חוסר שביעות הרצון, את תחושת היעדר האופק. תשימו לב, אני מדבר על תל אביב, לא על בית שאן, לא על חיפה. אני מדבר על המקום שלכאורה אמור היה, הצעירים שמדברים, מי שקרא, אני... אפשר לבטל את מחאת המילקי, אני מאוד מציע לקרוא היטב את מה שנאמר בה, משום שמי שאמר את זה, זה אותם אנשים שאמורים היו להיות התוצרים של הסדר החדש, והנה גם הם חשים את עצמם. עכשיו אני אומר, הטענה שלי היא זו, שהפאזה הנוכחית שבה המרחב הישראלי מסדר לעצמו, את העניין הזה של את ההנצחה של הסדר המפריט כעיקרון מארגן, זה מיקוד כל האלמנט המחאה בסוגיות הצרכניות. שימו לב שבישראל באופן מאוד מאוד מעניין, אנחנו דנים, המחאה מוצאת את עצמה, הגלים השונים של המחאה כל פעם עולים סביב מחיר מוצר כזה, מצירו מחיר מוצר כזה, הדבר המרכזי שהמחאה הישראלית רוצה לעשות זה ביקורת על, כן, הורדת מחירים. עכשיו תשימו לב, כשאתה מתמקד בצד הצרכני, שזה צד שהוא מאוד מאוד נוח, כן, בואו נתקן אותו, מה אתה לא עושה? אתה לא עושה אותו מהלך תיקון שלהערכתי הוא החיוני למרחב ה... כן, לעניין הישראלי, ואני אגיד את זה בצורה כזאת. המחאה הצרכנית משמרת את הסדר. מה שצריך היה לעשות, להבנתי, זה התחלה של חלוקה מחדש של המשאבים הלאומיים,
אבל החלוקה הזאת מנוגדת לחוויה המרכזית של דור המהגרים שנבנה מתוך המציאות התל אביבית החדשה הזאת, שהוא דווקא נבנה מתוך מה? מתוך הפער בין הפריפריה. ההישג שלו נבנה על קריסת הדבר, ובמובנים רבים זה גם נתפס כהישג אישי, אני ברחתי מהמקום חסר הסיכוי. ולכן העניין הצרכני הוא עניין שמייתר את העיסוק בשאלות העקרוניות יותר של גורמי המצב הישראלי, הדכדוך הזה, שאני אומר, תשימו לב, הוא דכדוכן לא של הפריפריות הנידחות, הן כבר מזמן, הוא דכדוכה של העילית שאמורה הייתה להיות המרוויחה. אני מציע פשוט לנסות לעשות למי שמעוניין, והדרך להסתיר את זה הוא העיסוק באלמנט הצרכני וההבנה שאם אנחנו נוריד את המחירים, שזה דבר חשוב בפני עצמו. אבל תשימו לב שבישראל גם לא מצליחים להוריד את המחירים. תשימו לב שאנחנו מוכרים ומוכרים והעסק כל הזמן דווקא מראה חיות נפלאה. אז מה המסקנה? המסקנה היא שאם האלמנט ש... אני חושב שהייתי מציע לישראל לעשות את התרגיל שעשתה לונדון, שעשתה פריז, של סוף המאה ה-19. זאת אומרת, ההבנה שברגע שהעסק איננו עובד במרכז, כנראה שהסדר שמכונן את המרכז הוא מקור הבעיה. צריך ללכת לסדר אחר, חלוקה אחרת, חלוקה שיש בה צדדים אחרים של שוויון, ואתם תראו פתאום שאם המדינה תתחיל להיכנס, זה לא פלא שמעם אפס, אגב, הוא צרכני לחלוטין. הוא מדבר אל מי שיש לו, ברור לא למי שאין לו. אם אתה למשל תתחיל לסדר את השיקון בצורה אחרת, תתחיל לסדר את הבריאות בצורה אחרת וזה, אתה תפנים את אותו עיקרון של מדינת רווחה שצמח מאליו כעיקרון מארגן של העירוניות של סוף המאה ה-19, אנחנו נתחיל לראות פתאום איזשהו תהליך שבו המרכז העירוני נמצא פתרונות לבעיותיו הוא, ועל ידי כך גם הפריפריה. אלא מה? זה המשפט האחרון. אני לא צופה שלמרכז הישראלי יש איזשהו עניין בשינוי הדברים. אני חושב שהעניין המרכז הישראלי נבנה על תחושה מאוד מרחיקת לכת של מרוויחים. הוא בנוי על תחוש, וכל הסיפור הזה מ-2008 ל-2011 ל-2014, תשימו לב, המרכז מייצר תסיסות כשנראה לו שהרווח שלו מהמשטר הזה לא מספק אותו והוא רוצה לארגן אותם אחרת. לכן אני מציע, כנראה שמהמרכז הישראלי לא יבוא הפתרון. הפתרון כנראה יבוא מאזורי הפריפריה. הבעיה שאזורי הפריפריה הם חלשים. ולכן, וכאן אני מגיע למקום שבו אנחנו נמצאים, כנראה שהמקום שמשם יכול להתחיל אלמנט של שינוי, הוא מאותם מקומות שמצויים בתווך בין המרכז לפריפריה. למקומות שמצד אחד הם חווים את הבעייתיות, אבל מצד שני נותר בהם איזשהו כוח ציבורי. לכן, הערכה שלי, שאם יכולה להיווצר איזו אלטרנטיבה לסדר הקיים, היא יכולה להיווצר במרחבים האמצעיים האלה. במרחבים, חיפה, דוגמה, אזור הקריות הוזכר כאן, הם אזורים בנסיגה, הם אזורים בקריסה, אבל עדיין יש להם בסיס מסוים. ייתכן שבת ים עונה על דבר כזה. ייתכן, אני יכול לחשוב על אזורים אחרים, אבל צריך להגיד גם את הדבר הבא. אולי, בכל אופן במחשבה שלי, זה הסביר לי בצורה נפלאה מדוע עלה הרעיון שבמקום שאותו מקום שסופג את אי השוויון ויכול להילחם בו, בואו נספח אותו אל תוך השיטה, כדי פשוט לנטרל אותו. אני הרגשתי שאתה לא הולך מספיק רחוק בשני דברים, או בעצם בדבר אחד עם שני היבטים. וזה בא כשאתה מדבר על הון, ואני חושב שצריך ללכת לדבר על בעלי ההון.
בהקשר ה... לא, זה, אני חושב שיש לזה משמעות. בהקשר ההיסטורי, אתה תיארת מצב שאני חולק עליו, כאילו המערכות החברתיות של רווחה וחינוך ובריאות, הם איזשהם תנועת נגד, נגד ה... ואני חושב שזה לא הייתה תנועת נגד, אלא תהליך שבו בעלי ההון החצינו את העלויות של הבנייה של ה... זאת אומרת, של החינוך של הפועלים שלהם, של הבריאות של הפועלים שלהם, והטילו אותם על החברה. ואם אני קופץ ל-2011, או להיום, אז אני רוצה להגיד באותו, באותה זווית, שהמצב שבו, זה אולי מזדהה עם מה שתיארת, המצב שבו בעלי ההון יש להם דירות מצד אחד, ומעסיקים אנשים שהם רוצים אותם בשכר עבודה נמוך ככל שניתן, הוא המצב הוא מצב שמחזק את עצמו, והוא זה שיצר, אני חושב, את המחאה, כשזה בא במשולב עם ההפרטה שתיארת, אז נוצר מצב שבעצם אותם, מי שרוצה, זאת אומרת, הציבור שצריך לשלם גם בעד השירותים האלה, סובל פעמיים, גם הוחצנו עליו, הוטלו עליו העלויות של הייצור, וגם הוא צריך לשאת עליהם אותם מהכיס הפרטי שלו. וזה, השילוב של שני הדברים האלה, חימם הרבה אנשים. ואני חושב שמנווטים את המחאה הזאת היום באמת לכיוונים עקרים, מתוך רצון לסרס אותה, יכול להיות שזה בהצלחה. מה שאני רוצה לשאול זה על הצד על הצד המעשי. לא בניתוח מאיפה זה יבוא, אלא בצורה אקטיביסטית, מה סדר הפעולות, מה צריך לעשות? אני למשל הייתי מתחיל במקום שהוא נראה לי נורא טבעי, להגיד אף שקל פרטי לא ייכנס למערכת החינוך. בסדר? הייתי, עכשיו, דבר די פשוט, משום שברור לכם שהורים במקומות עשירים יכולים לקנות חינוך בכל צורה שהיא, חוגי טבע ודברים כאלה וכל אותם דברים יותר יקרים, הורים עניים לא יכולים. בוא נגיד, אני יכול להגיד גם רעיון כזה, שאולי באמת צריך לעשות איזה תחשיבי ארנונה. ולחשוב שאם רשות מקומית יש לה תחשיבי ארנונה גבוהים, ייתכן שהיא צריכה לעשות איזה, כן, מיסוי כזה או אחר, אבל בוא ניקח רק את הדבר הקטן הזה. עכשיו, אני את הטענה הזאת של בוא נגיד אף שקל פרטי לא ייכנס למערכת החינוך, אומר במקומות רבים. ואתה יודע מה המתנגדים הכי גדולים שלו? אנשים שמזהים את עצמם עם המחאה. והם אומרים לי מה? הם אומרים לי, אבל אני רוצה לדאוג לחינוך האיכותי של הילדים שלי. אני לא רוצה, מה, אני אתן לחינוך הלאומני של מערכת החינוך להשפיע על הילדים שלי? לא, אני רוצה. זאת אומרת, פה אתה רואה, אני חושב שזאת אחד המקומות, האמירה הקטנה הזאת, מעמידה בדיוק את הפער בין היכולות, מעמידה והופכת, ברגע שאתה הופך את החינוך לצרכנות, למוטיב צרכני, לאלמנט צרכני במקום לאלמנט לשירות. עכשיו אתה רואה שאותם אנשים שהם לכאורה יש להם את אותם, אותו רובד קטן של יכולת. דוגמה אחת, מזה, אגב אני הייתי מתחיל מזה, משום שחינוך נוגע לכולם. בתי הספר המופרטים זה בית ספר להפרטה להורים, שם אתה מתרגל את זה ביום יום. שם אתה מתרגל את התהליך שבו שירות חברתי הופך לסחורה. כי כולם עוברים את זה וכולם עושים את זה וכולם עושים את זה בשם הדבר שהוא הכי יקר להם, שזה ילדיהם. אז לכן אין לך מקום ששם הייתי מתחיל. תראה, מקום אחר שהייתי מתחיל בו. כל עניין הביטוחים הפרטיים של הרפואה. שלכולם ברור שזה הדבר שמרסק את המערכת. וכדומה. תתחיל מזה. פתאום כשאנשים, מה חסר לישראלים? חסר להם לראות פעולה פוזיטיבית של מערכת ציבורית. כשאתה אומר הישראלים, אז אני רואה כמה קבוצות של ישראלים. אין ציבור ישראלי, יש ציבורים. ועל אותו עיקרון, כשתל אביב רוצה לספח את בת ים, אני רוצה שהיא קודם כל תצליח להוכיח לי שהיא הצליחה לספח את החרצן יפו, כי היא לא. זאת אומרת, יפו כרגע נותן לה את הים למרכז רבין,
את הים לאזור רחוב הצדף. פרס, סליחה. סליחה. אבל הכוונה היא, יש לה את הים, וליפו ועל עג'מי יש את היריות. אז אין שום, זאת אומרת, מבחינתי כל השיח הזה הוא עוד בדיחה בדרך של שר להצחיק חלק מאיתנו. מה שאני, כאילו, אולי, מה שאני מתווכחת ומתלבטת אם אתה צודק, זה לגבי הקריסה. כי אולי איזושהי מעטפת של זכיחות אצל חלק מהציבורים קרסה, אבל תכלס, הרוב המכריע מרוצה, מאוד מרוצה. אז אני לא יודעת איך אתה יכול לצפות שמישהו יבין את המילה קריסה, או שמישהו יראה משהו מתמוטט, כי בסך הכל לגברת מרים יש עבודה, גם אם דרך קבלן שמקבל עליה פי שתיים, מר לפיד, יש גם עבודה מאוד מרצה. אז אני גם לא יודעת מה אתה מצפה מהתפר ומהתווך, כי גם שם אנשים שורדים, וחלקם שורדים עם שלושה סלולרים בבית, וכן עם כרטיס אשראי. זאת אומרת, אני שואלת את עצמי אם זה לא בכלל צריך ללכת לשאלות של אתוס ותרבות בכלל, ולחפש משהו אחר, עמוק בהרבה. איך אתה מזהה משבר חברתי? איך מזהים דבר כזה? איך אתה יודע שחברה מגיעה אל מקום שבו נגיד משהו בסדר הפעילות שלה לא הולך? איך אתה מזהה את זה? אחד המקומות שבאופן היסטורי את יכולה לראות את זה. עכשיו אני אתן דוגמה, אני מאחר וזה התחום שאני עוסק בו, נגיד, אני עוסק בהיסטוריה של התנועה הציונית. אתה יכול לראות שראשיתה בקריסת הסדר שהיהודים חיו בו בארצות הגולה. עכשיו, איך אתה מזהה את הקריסה? את הקריסה אתה מזהה באליטות. אולי הספר שביטא בצורה יותר ברורה את תהליך הקריסה הזה, נתן היה דימוי, זה מאהבה של ליידי צ'טרלי. שהוא, אם קוראים אותו לא דרך חוויותיהם של מתבגרים, אלא אם קוראים אותו כיצירה ספרותית, הוא מתאר את קריסתו של הסדר הקודם. עכשיו, הערכתי, אפשר להתווכח על זה. ודאי שזה איננו מדע מדויק. אבל אני, תראה, אני בהתבוננות מאותו סוג של חשיבה תיאורטית שאני אימנתי את מאומן לחשוב בה, אני חושב שאפשר לתאר את המצב של החברה הישראלית במצב שהאליטות שלה אין להן תשובה. תשימי לב שהחברה שאת לא מצויה במקום שהשכבות הנמוכות, כן, הן יוצאות במרידה. האליטות הישראליות עומדות היום במקום. האליטות האלה, אגב, אני צריך להגיד מה זה אליטות. האליטות שנבנו על הסדר המופרט ומתוכו. האליטות האלה היום מתקשות לנהל את העסק. אתם רוצים דוגמאות? אני חושב שהקורא העיתונים הסביר יכול לראות את תחושת המצוקה, ואני לא מדבר רק על הדברים שקורים ממש בה. כן, בשבועיים שלושה האחרונים. ולכן אני כן מציע להסתכל על המילקי. אתה יודע, כי אתם יודעים מה אני קראתי במחאת המילקי. אני אגיד את זה בצורה, אולי כדי להגיד לך משהו קצת, איך אני חושב. אני קראתי שם את, ראיתי שם את, אתם מכירים את ספרה של אין רנד, מרד הנפילים. נכון? שזה הקפיטליזם האנוכי בתוהרתו, שמוצג כסדר מופלא. תשימו לב שאתם מגלים אצל חלקים ניכרים בציבור הישראלי את תסמונת מרד הנפילים, זה המילקי. זאת אומרת, האליטות הישראליות מתכנסות אל תוך עצמן ומספרות שמאחר העסק פה לא עובד, אז הם עכשיו הולכות כן, לטפל בעצמן. זה אגב, אם אני צריך לעשות איזו המשגה יותר רחבה. עכשיו, זה אומר
שמה שיש כאן זה סוג של הישרדות, שמנסה לשמר את הסדר הזה בלי יכולת לארגן את החברה מחדש. עכשיו זאת, לדעתי זה מושג הקריסה. עכשיו, מי שרוצה לבוא ולומר, עזוב, כל הסיפור שנתגלה זה כמה מפונקים וכמה כאלה וכמה כאלה וזה לא חשוב, אני מציע לא להיות זכוח, אני מציע לראות את הדבר הזה כסוג של משבר שפוקד לא את השכבות, זה דבר מעניין, זה משבר שאיננו פוקד את השכבות הנמוכות, הוא פוקד את שכבות העילית. מחאת 2011, נכון שהייתה גם בפריפריה, הייתה מחאה של אותו אזור שאת מתארת של הלמעלה. יש ציבורים של המעמד. זאת ההבחנה שלי. עכשיו, מאחר ואני יכול להגיד שלהבחנה הזאת הגעתי תוך כדי המחאה כבר. לא שאני מתארת שיש ראי, מטרה, זה לא זה. אז אין לך המשגה שלי. ייתכן שהיא פחות טובה, ייתכן שהיא יותר טובה. אני אומר, המשגה שלי שמושג המשבר הוא משבר שממוקם כיום באליטה הישראלית, אין לה למעשה סוג מסוים של תשובה. עכשיו, מה היא מנסה לעשות? לשמר את הסדר. לא עובד, ולכן את מתחילה לראות שהאלמנט שארגן אותה מתחיל להתפרק החוצה. עם הרבה מאוד דברים אני כמובן לא הסכמתי, אבל הרבה מאוד דברים כן הסכמתי. אני כן מסכים על העניין, על המגמה שאתה מזהה. אתה קורא לקריסה, אני מציע לא להכריז כל כך מהר על קריסות. בוא נדבר על מגמות. יש כאן מגמה. אבל איפה אני מתפצל ממך? במקום שבו אתה מכניס את האג'נדה הסוציאליסטית שלך לתוך ניתוח המצב. כיוון שזה כנס, כלומר זה התכנסות בנושא הקשר בין חברה לעירוניות, אז אני אדבר על ההארדוור, ואתה דיברת יותר על הסופטוור, אני אדבר יותר על ההארדוור, כי מדברים על אתוס ועל דברים גדולים ורוחניים, אני חושב שהבסיס הוא פרנסה. למה אני אומר את זה? כי דיברו כאן על טייקונים ועל הכלכלה שנשלטת על ידם וכו'. הרבה לא יודעים את זה שיש מיסקונספציה בחברה. רוב הכלכלה נמצאת בידי העסקים הקטנים והבינוניים. שם רוב הכלכלה נמצאת. רוב התלג, רוב האנשים עובדים שם, רוב האנשים מתפרנסים שם, רוב האנשים נותנים שירותים שם אחד לשני וכו', ומעט מאוד אצל הטייקונים עובדים אצל הטייקונים, באופן סטטיסטי. כאשר אתה מייצר מרחב עירוני שלא מאפשר לעסקים קטנים ובינוניים להתקיים, אתה פוגע בפרנסה, וכיוון שזה רוב האנשים כאלה, אתה פוגע בפרנסה של הרוב. רוב האנשים, לא, כלומר, ניקח את חיפה כדוגמה, אם אני רוצה לפתוח שם עסק, האם אני יכול לפתוח עסק קטן, מתחיל בקניון חיפה? בביג, איך קוראים לזה? גרנד קניון. בגרנד קניון? יכול להיות שכן, אבל אני אצטרך לשלם לאותו טייקון וכו', סכומים עצומים של ועד בית שם. ולעומת זאת, אם אני אפתח חנות באדר, היא תפשוט את הרגל, כי אין לי שם קונים. כלומר, המרחב העירוני הציבורי לא מאפשר לנו, לי, לצעירים וכו', להתפרנס, להקים עסקים ולהתפרנס. ואז מה אנחנו עושים? עוברים לתל אביב. אמרתי להתפרנס, אבל זה כנה לגבי בילוי, כנה לגבי חינוך, תרבות, כל מה שאתה רוצה. עוברים לתל אביב, לא עוברים לתל אביב כי תל אביב חזקה, אלא עוברים לתל אביב כי שמה אי אפשר. וזה כמובן זה קשור, אני נשמע מאוד החלטי, התמונה מאוד מורכבת, הכל קשור בהכל, יש להוסיף סייגים, על כל מילה ומילה שאמרתי אפשר להוסיף סייגים, וזה, ובצדק. אבל אני אומר, אני מצייר כאן תמונה כללית. המרחב העירוני בארץ, רוב המרחבים העירוניים בארץ הם לא עירוניים, במובן הזה שהם לא מאפשרים לבן אדם להשיג פרנסה, להשיג חינוך טוב, להשיג בריאות טובה, להשיג את כל השירותים שעיר, כשהיא טובה, יכולה לתת. ירוחם, קריית שמונה, בר שבע, חיפה וכו' וכו',
רובן, רוב השטח שלהם לא מאפשר. ירושלים, אני גרתי בגילו, אין מה לעשות בגילו. זאת עיר של 40 אלף תושבים גילו. יותר גדולה מרוב הערים הקטנות סביב תל אביב. זאת חתיכת עיר שלא נותנת הזדמנות אפילו לאחוז אחד מתוך 40 אלף התושבים שגרים בה. אנחנו מייצרים עוד ועוד, אנחנו מייצרים עוד ועוד מרחבים עירוניים שלא מאפשרים לבן אדם להישאר לגור שם, ואז הוא עוזב לתל אביב. עכשיו, האורגניזמים, כל אורגניזם אורגני, אורגניזם אורגני, כל אורגניזם הוא לא דבר הוגן. לא הוגן. העולם הוא לא הוגן, גם סוציאליזם מנסה בכוח לכופף את המערכת, אין כזה דבר הוגנות. אם יש את העצב, מי שקרא את המוח הגמיש, אם יש את העצב במוח שלא נעשה בו שימוש, או שהוא מתנוון, או שהוא מחפש קשרים עם תאים אחרים כדי להצדיק את עצמו, אבל אם הוא לא מצדיק את עצמו, הוא פשוט חדל. ככה גם בני אדם, חברות אנושיות, אנחנו רשת ענקית של תאי עצב. ואם לא טוב, אם חיפה לא יכולה לקיים את עצמה, אם היא לא בת קיימה, היא לא תתקיים. ותל אביב, אני טוען, כן בת קיימה, ומחאת המילקי וברלין, זה נחמד. אני עוד לא רואה מאות אלפי תל אביבים עוזבים לברלין. זה יקרה אולי כאשר החרדים יהפכו להיות רוב, אבל כל זמן שזה לא קורה. לא, אני אומר דבר אחר. אני אומר דבר אחר. אני אומר, מה שיש לו הצדקה קיומית, יתקיים. ואם אתה לא תמצא את הסיבה להתקיימותה של תל אביב, את הסיבות, זה חייב להיות סיבות, להתקיימותה של תל אביב, נכון, היא תחדל. צריך לחפש מה גורם לתל אביב לתקתק ולחזק, לתשמר, לעדכן כל הזמן, כי אם אתה עושה היום חקלאות וטפטפות, עוד 50 שנה זה יהיה פסה. אתה עושה טקסטיל, מרכז הטקסטיל, עוד 10 שנים יקרוס הטקסטיל, הכל יתפורר. ולכן חייב להיות הרבה סיבות לעיר להתקיים. חיפה אין לה סיבות, הסיבות שהיו לה להתקיים הלכו והתפוררו ונעלמו עם הנמל ואם זה הדר ועיר התחתית וכל, הכל הולך וקורס בגלל שהסיבות הולכות וזה. עכשיו אני רק אסיים ואומר, מה זה סיבה להצדקה? נכון, אמרתי הרבה סיבות יש להצדקה, אבל הסנטר זה לא רפואה וזה לא חינוך, שאתה הזכרת את שניהם. הסנטר זה פרנסה, כי הפרנס, משם נובע הכל. ואם יורשה לי רק עוד משפט אחד, ההצדקה העצמית, ההצדקה של רובנו, כלומר אתה אמרת לגבי זה שצעירים של המחאת 2011 הם היו הצעירים המבוססים, כלומר המחאה היא לא של השכבות הנמוכות אלא שכבות הביניים והעליונות, או שהיא אמרה את זה, סליחה. ומה הייתה המחאה? המחאה הייתה, הם רוצים להתעשר. הם רוצים להפוך להיות טייקונים בעצמם, הם רוצים את ההזדמנות להיות עשירים. אני כחלק מאותה מחאה של 2011, אני יכול להגיד לך, או לכם, שזה לא היה שם. הדבר היה, אני מתקשה, כלומר, האמירה של האנשים הייתה, אנחנו מתקשים, כלומר, אין לנו סביבה שמאפשרת לנו להתקיים, להתפרנס, להשיג תוצאות. אתה אומר שרפואה טובה וחינוך טוב יביא לזה? לא, גם, אבל ההיסטוריה מוכיחה שדווקא אנשים ללא השכלה הם אלה שמצליחים להתעשר הכי הרבה. יש את הסקטור, לא, להתעשר, אני לא מתכוון למעמד הביניים. אני אומר, רוב הטייקונים, אלה שלא ירשו את הכסף מהוריהם, זה אנשים שהיו חסרי השכלה או השכלה בסיסית. כן, איך אמרת, אני דוחף את האג'נדה הסוציאליסטית שלי, אז אני לא דוחף את האג'נדה הסוציאליסטית שלי. אופן ההסתכלות הסוציאליסטי, אם תרצה המרקסיסטי, הוא האופן שבו אני מנתח את המציאות. אז זה לא שאני דוחף את האג'נדה. אני מציע צורת ניתוח. ולכן אני
לא בכל שלא להסכים איתך, וזאת תהיה ההסכמה האחרונה, שהפרנסה זה דבר חשוב. עכשיו רק בוא תסביר לי למה יש פרנסה במקום א' ואין פרנסה במקום ב'. רגע, לא, הוא לא הסביר, לא, תקשיב רגע, אולי תסביר, הוא לא הסביר לי משום שאתם לוקחים, משום שהתיאור, התיאור של גלעד היה נטול כל מרכיב סיבתי. אז למה אין עסקים קטנים בחיפה ויש עסקים קטנים בתל אביב? רגע, אז אני יודע, רק את ההסבר, אני אציע את ההסבר שלי. וההסבר הוא, אתה יודע, אנחנו נכנסים פה לדבר שקוראים לו פוליטיקה, פוליטיקה עירונית, פוליטיקה ממשלתית. אנחנו נכנסים לשאלות שהשאלה למה עיר מעוצבת כך ולא עיר מעוצבת כך, אלה שאלות שהרי לא קורות מאליהן. זאת אומרת, בתיאור שלך איפשהו לתל אביב יש איזו תכונה אינהרנטית שבגללה, ולחיפה יש איזה אלמנט אינהרנטי שבגללה, לא, זאת פוליטיקה וניהול. עכשיו, אני למשל חושב שכדי שלאנשים, בוא ניקח, אתה אומר כל מהעסקים קטנים, שאני מסכים לגמרי, אבל אני מסכים שלעסקים הקטנים גם צריך שיהיו אנשים שיהיה להם יכולת קנייה. אז ממילא אנחנו כבר מגיעים לשאלה מהו השכר של אותם אנשים. ואולי בעיירות הפיתוח, לפחות של הצפון, שאני מסתובב בהן לא מעט, אני אגיד לך שהסדר של הקריסה העירונית מתחיל עם ההגירה החוצה של בעלי היכולת הכלכלית, כי אין לך טעם לקיים בית קפה כשאין אנשים שמסוגלים לרכוש בו. אז אולי הצדה, אולי זה עובד בדיוק הפוך. אולי אם אתה, אולי אם אתה גורם לכך שאתה תקיים מפעלים, והמפעלים האלה יהיו שם מהנדסים שיגורו באותו מקום ומנהלי חשבונות ולידם עורכי דין ואנשי פרסום, כל זה, אולי זה האלמנט שיוצר את אותה מערכת ביקושים שאתה מדבר עליה. אז אולי המרחב העירוני קרס משום שהסטרוקטורה הכלכלית שבתוכו התקיים קרסה, ואולי מה שקרה זה שהקריסה של הסטרוקטורה הכלכלית הזאת נבלעה אל תוך המרחב התל אביבי, ולכן היא מייצרת כאן המון אפשרויות והמון חיות. זאת אומרת שזה בערך הפוך מתיאור הנסיבות, מתיאור הסיבות שאתה מתאר. כי דווקא אם אני לוקח את הפרנסה, אז אני ניצב במקום שבו אני שואל למה במקום א' יש במקום ב' אין. אז אני יכול להגיד לך שקריסת בתי הקולנוע ובתי הקפה וכל אותה תרבות שתקרא לה קצת תרבות פנאי, תרבות בילוי, שהיא החוויה של הצפון. שהיא החוויה של הצפון, אגב, היא גם חוויה של מקומות, באמת, אתה תיארת את גילו, אותו דבר אני יכול לספר לך על מרחבים שלמים בצפון. למה זה קורה? כי אין, כי האוכלוסייה שמסוגלת לבסס את הדברים האלה לא נמצאת שם. היא לא נמצאת, רגע, היא לא נמצאת שם, בגלל סיבה שאני יכול, יש על זה, על הסיבה שאני הולך, רגע, יש שפע של מחקרים, הסיבה שהיא לא נמצאת שם, זה שמדיניותה של ממשלת ישראל לגבי פריסה של של התיאוס ושל זה, פשוט הממשלה הפסיקה לטפל בזה. ואז האלמנטים קרסו על המרכז, נכנסו על המרכז. אנגליה. עכשיו, כולנו שמענו על רצונה של סקוטלנד להיפרד מאנגליה. נכון? היה סיפור הזה לאחרונה, משאל עם וכדומה. עכשיו תראה, אני, למה אני חושב מכיר את אנגליה? כי אני חייתי באנגליה בלב ליבו של התאצ'ריזם. בשנים העליזות של תאצ'ר. עשיתי שם את הדוקטורט, אז הזדמנתי לשם לא מעט. ומה אמרו אז, אגב, קרן, לגבי עניין הקריסה? עכשיו אני מספר לכם מה אמרו באנגליה של שנות ה-80. עכשיו, מאחר ותאצ'ר עשתה סדר דרוויניסטי באנגליה בערך כמו בישראל, היא דפקה ומחקה את הצפון והעדיפה את הדרום בצורה חדה, לא רק את סקוטלנד, אלא גם את צפון אנגליה. דיברו שם, המינוחים היו כמעט מינוחים דרוויניסטיים. עכשיו, גלעד, מדיניות.
התעשייה בצפון אנגליה, התעשייה בסקוטלנד, אזורי תעשייה היסטוריים, שעכשיו אפשר להגיד הרבה דברים שהם היו צריכים להתפתח ולחדש אותם וכל מיני דברים כאלה, היא פשוט חיסלה אותם. היא חיסלה אותם מטעמים, לא אכנס לכרגע. מה היה הסיפור עכשיו של סקוטלנד? סקוטלנד עכשיו, על פי דעתם של מרבית הפרשנים שכתבו על העניין הזה, לפחות שאני קראתי בעיתונים, בואו נגיד נחשבים למדי בבריטניה, היה שזה נקמתה המאוחרת של סקוטלנד בתאצ'ריזם. זאת אומרת שמאחר והמדיניות הזאת שאתה מדבר על, על היכולת המסוימת של לפתח, הנה באנגליה יצרה הבדל שעד כדי כך היה מוצלח, שגרם לכך שסקוטלנד רוצה לפרוש, ומדובר על 20 שנה, אני מדבר, או 30 שנה, סליחה, מדובר על שנות ה-80, תאצ'ר ביצעה את הניסוי האדיר הזה של דרך מדיניות השוק שלה, למחוק את אזורי התעשייה שנסמכו על אשראים ממשלתיים ועל זה, ועכשיו מאוד ייתכן שאולי זה מספר, אז אני לגמרי לא בטוח. מספר הערות שיכול להיות שהן נובעות מכיוון שכן, אתה חיפאי שפחות הכרת את העניינים אצלנו, כעיר לכולנו סקרסו מאחר שהם ייצגו בעיקר את מרכז ודרום העיר, והם הזניחו את צפון העיר, כששכונות צפוניות היום זה 130 אלף תושב, כלומר שליש מתושבי העיר. זה לא היה חכם לומר ששם שלא צריך לעשות כלום, מאחר שחלק גדול מהצמיחה של העיר הגיע שם. אז זו לדעתי סיבה מדוע הם ירדו, והערתי להם את זה בזמנו. לגבי בית ים, אני חושב שפחות נכון צריך למזג אותה לתל אביב, מאחר שתל אביב היא כבר עיר של 420 אלף תושב, והיא תהיה 500 אלף תושב. ברמה ישראלית היא כבר מספיק גדולה. מה שכן הייתי מציע זה למזג את העיר בת ים יחד עם חולון ומועצה מקומית אזור, שהיא למעשה שכונה שיש לה אזור תעשייה גדול, וזה פשוט אבסורד. עיר כזאת, בת ים תוכל להביא לנו את חוף הים ובתי מלון עתידיים, חולון ואזור יוכלו להביא אזור תעשייה גדול. לבת ים אין סכסוכי גבול מול תל אביב, יש לך סכסוכי גבול מול חולון וראשון. חלק מהדרכים לשפר את בת ים, ופעם נפגשתי עם יוסי בחר, היא לעשות כמו מה שבני ברק עושים, וזה להעניק זכויות בנייה מאוד גדולות באזור התעשייה, כך שבמקום מוסכים יוכלו להרים שם בענייני משרדים שמניבים הרבה מאוד ארנונה, ואם זה עובד היטב בבני ברק, על אחת כמה וכמה שזה יוכל לעבוד בבית ים, שעיר חזקה בהרבה מאשר בני ברק. לבית ים יש המון פוטנציאל, ובהחלט אפשר לשפר אותה הרבה. לגבי תל אביב, אין באמת דבר כזה תל אביב, זה למעשה גוש דן, ומרחיבים את זה עם השרון והשפלה. חלק מאוד גדול מהצמיחה של אזור המרכז הגיע מהשרון, שזה אזור ההייטק של הרצליה, כפר סבא ורעננה. לא רק תל אביב הייתה לבד, אני מסופק אם היא הייתה צומחת כל כך הרבה. כלומר, היא כל כך מצליחה הודות לכך שסביבה יש מסה מאוד גדולה של תושבים ועוד ערים שהן צומחות חזק. מאחר שאם תבדוק כמה תושבים נוספו לתל אביב ב-20-30 שנה האחרונות, נוספו אבל לא כל כך הרבה. מסביבה, פתח תקווה, ראשון למשל, הם צמחו הרבה, וזה מה שהזניק את כל אזור המרכז.
אני מסכים שבאמת אזור המרכז הוא די חזק, אבל אם נשים לב, מדינת ישראל משקיעה הרבה מאוד בירושלים, שגם זה, זאת אומרת, מטרופולין לא רע בכלל, ולדעתי מה שצריכים לעשות זה שבישראל במקום שני מטרופולינים יהיו ארבעה, כלומר גם באר שבע וחיפה קריות, אני לא מבדיל בין חיפה קריות, בדיוק כמו שבגוש דן, זו יש לנו את תל אביב, בת ים וראשון. אם תשים לב, באר שבע מאוד משתפרת בגלל שהיא צומחת. אני לא כל כך רואה צמיחה בחיפה, ואני מאוד מקווה ששם כן תהיה צמיחה, כשנמל חיפה עשוי שלבי משהו, צריכים עוד. ברגע שתהיה צמיחה בחיפה, אז האזור הזה ישתפר. נדמה לי שאתה לא חושב כמו הגברת בינת שוורץ. לא, כי היא למשל לא מתפעלת באופן יתר למיטב ידיעתי מרעיון המטרופולינים הרבים. אבל לא, תשים לב. בואו לא נטפל בהתפעלויות של הגברת שוורץ, אבל אני רק... לא, בסדר, אני לכן לא, אני מאחר ואני מתייחס לא לבינת שוורץ אלא לדבריו של דניאל, אני רק רוצה לומר שראה זה דבר מאוד מעניין, ונדמה לי שהיא מייצגת קו מאוד דומיננטי בסדר העכשווי, תשים לב שהיא חושבת בדיוק הפוך ממך בנקודה הזאת של תפרוס את המטרופולינים. אני לא חושב שבדברים, אני חושב שבסך הכל, רגע, לא, מדובר על ארבעה, היה מדובר. מה שאנחנו מדברים, תראה, אני מדבר על דבר אחר, והוא על תהליך שבו גם הסיפור הגדול, אני עוד פעם אומר, יכול להיות ויכוח, כשאני מסתכל על מחאה, תראה, אנשים לא מוחים כשטוב להם. אנשים לא מתארגנים, ייתכן שעיר לכולנו טעו מטעמים פוליטיים, אני מניח שאתה יודע בדברים האלה יותר ממני, אבל אני חושב, תשים לב, זה מבטא איזה סוג מסוים של אי נחת שאני אתאר אותה באופן אחר ממך, לא על פי המתחמים הגיאוגרפיים, אלא על פי האפיון הסוציולוגי, שזה בדיוק המעמד היצירתי. מי שתמך בזה, זה כנראה המעמד היצירתי, הוא אותו מעמד, כך מדובר בסוציולוגיה, זה אותו מעמד שצמח מתוך משטר ההפרטה הישראלי, והוא היום מביע את סביות רצונו מהדבר שנוצר לתוכו. אולי אתה בטוח מכיר את זה, זה מדינת תל אביב, איום על ישראל, שארנור סופר ויבגני ביסטרוב. מחוז המרכז, בסוגריים, להוציא את מתיישבי יהודה ושומרון, הוא המחוז היחיד בישראל הגדל כל השנים. שיעור הגדול עלה ב-X אחוזים, זה לא משנה. ההתכנסות לתל אביב רבתי הופכת להיות תהליך חד סטרי ואולי בלתי ניתן לתיקון, וכל מי שאחראי לאובדן השוליים היהודים, נושא באחריות אישית, ציבורית וממלכתית. מדובר במנהיגים פוליטיים, מתכננים, בעלי הון, פקידי האוצר, התקשורת וראשי הערים בליבה, האקדמיה בחלקה שוב ושוב בוגדת בתפקידי הלאומיים. זה הדבר הרביעי. הדבר החמישי לדניאל, בת ים תל אביב, זה כמו בית כנסת בקיבוץ של שמוצניקים. לדעתי זה לא הגיוני. אני מאוד מציע לכולנו, לא להסיר את עינינו מלראות מה קורה ביישובים הערביים, משום שחלק מהתופעות היותר קיצוניות של דלדול הפריפריה מתחוללות שם. עכשיו, ואני לא אכנס לזה כרגע בהרחבה, אבל פשוט בעקבות הדברים שקראת. דבר שני, היישובים שלהם נושאים על גבם חלק מאותן מגמות הרסניות. עכשיו, אני יכול להיכנס לזה בצורה מאוד מאוד ברורה, אני אגיד את זה במילה אחת, אגב רואים את זה גם בחיפה, למי שרוצה, מי שסבור שתהליכי ההפרטה של מערכת השירותים, שהסתלקות המערכת הממלכתית מערכת היישובים הערביים לא משפיעה על יחסם אל החברה הישראלית, איננו יודע על מה הוא מדבר. ואני חושב שככל שמדינת ישראל מפקירה את הפריפריה, היא מפקירה בתוכה גם את הציבור הערבי, והיא מקבלת היום את, כן, את התוצאה של זה. עכשיו, אני גם חייב לומר עוד דבר אחד, ולמרות שהשלטונות כועסים על הזמן, אני רוצה להגיד ככה, תראו, במדינת ישראל, התפקיד של ההתנחלויות היה לשמש מנגנון פיצוי לדלדולם של אזורים שלמים ושל פירוק מדינת הרווחה, ואי אפשר להתעלם מהעובדה
שמתקיימת מערכת שירותים אלטרנטיבית אחרת לגמרי, שפועלת, אני מכיר את ה... אני יכול לתת הרבה מאוד נתונים על העניין הזה, פשוט כי אני בתוך הסיפור הזה עכשיו מבחינה של עבודה. העניין הוא שבעצם חלק מהעיוורון של הישראלים לתהליכים של הפירוק שמחולל תהליך תהליך ההפרטה, חלק מן העיוורון נובע משום שנוצרה אלטרנטיבה מסוימת בהתנחלויות, ואני אומר את זה כרגע, בלי כרגע להיכנס לדיון על עתיד השטחים וכדומה, אלא רק כעובדה סוציולוגית. המקום הזה שמנהל פה את התרבות המקומית הזאת, שקם לא רק בגלל מנהיגות מקומית, עם כל הכבוד למנהיגות המקומית, אלא מתוך הכוחות היצירתיים שיש כאן בעיר הזאת, ומתוך הכוחות היצירתיים האלה גם בדיוק הדיון הזה והוויכוח הזה על כן סיפוח או לא סיפוח לתל אביב, שהוא עוד התנהל והוא עוד מתנהל, ואנחנו עוד מנהלים אותו בעזרת צוות מומחים. המקום הזה יש לו יומרה להוביל חשיבה אחרת ולשאול שאלות אחרות.